How are your Hebrew listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? גבר ואישה מנהלים שיחה תוך שהם מביטים בתמונה. מי מהאנשים בתמונה הוא אחיה התאום של האישה? שמעתי שיש לך אח תאום. לא ידעתי את זה. כן, אבל אנשים אומרים שאנחנו לא דומים. תראה, אח שלי בתמונה הזו. אתה יכול לנחש מי מהם זה הוא? אני לא רואה אף אחד שנראה כמוך. אולי זה עם הכובע מצחייה. לא, זה לא הוא. יש לו שיער שחור, כמו שלי. אז זה הבחור הגבוה הזה? לא, הוא לא כל כך גבוה. אני עדיין לא מצליח למצוא אותו. אתם ממש לא דומים. אני יודעת. אולי המשקפיים מקשים על הזיהוי. משקפיים? אז זה הוא, השני משמאל? בדיוק. אני דומה לו? לא, לא ממש. מי מהאנשים בתמונה הוא אחיה התאום של האישה? גבר ואישה מנהלים שיחה תוך שהם מביטים בתמונה. מי מהאנשים בתמונה הוא אחיה התאום של האישה? שמעתי שיש לך אח תאום. לא ידעתי את זה. כן, אבל אנשים אומרים שאנחנו לא דומים. תראה, אח שלי בתמונה הזו. אתה יכול לנחש מי מהם זה הוא? אני לא רואה אף אחד שנראה כמוך. אולי זה עם הכובע מצחייה. לא, זה לא הוא. יש לו שיער שחור, כמו שלי. אז זה הבחור הגבוה הזה? לא, הוא לא כל כך גבוה. אני עדיין לא מצליח למצוא אותו. אתם ממש לא דומים. אני יודעת. אולי המשקפיים מקשים על הזיהוי. משקפיים? אז זה הוא, השני משמאל? בדיוק. אני דומה לו? לא. לא ממש. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.